אם נתבונן בתוך הנושא הזה של ואתה תצווה, יש כאן עומק נפלא. אני אתן הקדמה. כתוב במדרש, במדרש תנחומה, משה רבנו נתן נפשו על התורה, שנאמר והיה שם 40 יום ו-40 לילה. ובגלל שמשה רבנו מסר נפשו על התורה, נקראת התורה על שמו, שנאמר זכרו תורת משה עבדי, פסוק במלאכי. התורה נקראת תורת משה עבדי. ומצד שני יש פסוק בתהילים, תהילים יוטט, שהפסוק אומר תורת השם תמימה משיבת נפש. אז יש פה סתירה. מצד אחד התורה נקראת זכרו תורת משה עבדי, ומצד שני כתוב תורת השם תמימה. אז מה זה הדבר הזה? פעם זה תורת השם, פעם זה זכרו תורת משה עבדי, התורה היא של משה רבנו. אלא אומר כאן בספר חזון יחזקאל, כלל גדול, ספר חזון יחזקאל על מסכת פסחים, דף נון, הוא אומר על מאמר הגמרא, שרב יוסף, בנו של רב יהושע בן לוי, הוא התעלף, ופרחה נשמתו, כמו עליית נשמה הייתה לו. ולאחר זמן, כי הדר והתעורר מהאילפון שהיה נתון בו, אז שאלו אותו, מה חזית? מה ראית שם בשמיים כשנשמתך עשתה עליית נשמה? אמר לו, עולם הפוך ראיתי. עליונים למעלה, תחתונים למעלה. אמר לו, בני, עולם ברור ראית. עד כאן דברי הגמרא. אומר בספר חזון יחזקאל, מה זה הדבר הזה? איך זה עולם ברור? אם אתה רואה אנשים שהמצב שלהם הפוך עם מה שאתה מכיר, זה לא עולם ברור, זה עולם הפוך באמת. הוא אומר דבר נפלא. ישנם שנולדים בעלי כישרונות, בעלי כוח שכירה, שנינות, חריפות. נכנסים לתלמוד תורה, נכנסים לישיבה ולומדים תורה. לומדים עכשיו משנה, מסכת בממציאה, שניים מוחזים בטלי, זומר נמצאתיה, זומר נמצאתיה, זומר כולה שלי, זומר כולה שלי. והדין הוא יחלוקו, מתחילים לדון בדבר הזה. למה אומרים יחלוקו? הרי בספינה ראינו שם מסכת בבא בתרא, ששניים שחלקו על הספינה, וזה אמר של אבותיי, זה אמר של אבותיי, והדין הוא שונה, כל דלים כבר, ומתחילים לפלפל בסוגיה. אז יש כאלה מוכשרים שמתחילים לדון ולפלפל ולהעמיק. ויש כאלה שהכישרון שלהם מונע מהם להעמיק, אלא לומדים את הכל ככה בזריזות והכל במרוצה ויודעים את כל הסוגיה בכיף. יש תלמידים שאני אומר להם, חזרתם על השיעור? ודאי, הספרנו לחזור על הכל. למה? הם מוכשרים מאוד. אז חוזרים פעם אחת ובזה זה נגמר. מצד שני, יש תלמידים שיש להם קושי. צריכים להתייגע, צריכים לעמול, צריכים לשנן. צריכים שיסבירו להם עוד פעם ועוד פעם, והם בשביל להבין טוב טוב צריכים לעמול ולהתייגע יותר. אז תדעו לכם כך, אותו אחד שלמד ולא התייגע, יבוא לעולם האמת אחרי 120 שנה, יקבל שכר על לימוד תורה. הקדוש ברוך הוא לא מקפה שכר כל בריאה. אבל התורה שלמד ולא עמל בה, היא לא קניין בנפשו, הוא לא ידע אותה. כל אותם המוכשרים, השנונים, שהם יודעים ככה, לומדים ברצף, לומדים בזריזות, ולא עמלים ולא מתייגים בתורה, הם יקבלו שכר על הלימוד, אבל לא יזכרו את התורה שלמדו, אין להם קניין בה. אבל כל מי שמתייגע בתורה ועמל בתורה, אז הוא זוכה שהתורה הזאת קניין בנפשו, והיא נשארת לו לנצח. היא נשארת לו גם באותו עולם. לכן ממלא מובן, מה זה הפירוש? עולם ברור ראית. אלה שנמצאים כאן עליונים, מוכשרים, מיוחדים, מבריקים, הם לא ניצלו את הכישרונות שלהם להעמיק הלאה בתוך הסוגיה, בתוך הגמרא, בתוך הלימוד, להעמיק ולצלול לתהומות ואז לעמול ככל האפשר, אלא פשוט למדו ולא עמלו. פה הם עליונים, הם חשובים מאוד, שמה הם תחתונים. שם הם בדרגה נמוכה, כי הם לא זוכרים את מה שלמדו, כי לא קנו קניין בתורה. אבל אלה שפה לא יחשיבו אותם, כי הם היו צריכים לעמול בתורה, היו צריכים להתייגע בתורה, היו צריכים להשתדל להבין את מה שכתוב,
הם קנו קניין בתורה, וזה נפך להיות לנכס נצחי, אינסופי. ולכן אם פה היו תחתונים, היו ככה לא כל כך חשובים, שם הם חשובים. זהו העולם הברור. כך אומר גם כן הגאון הרב אליהו אליעזר דסלר, בספרו מכתב מאליהו, הוא כותב ככה, לעולם הבא, אין תורתו של אדם נידונה לפי כישרון שכלו, אלא לפי עמלו בתורה. וכן מפורש בכתוב, נפש עמל עמלה לו. רק מה שעמל בו שלא הוא, כי נעשה קניין בנפשו. נמצא שחכם מהיר שכל, חזק הזיכרון ובעל הרבה ידיעות, אבל הגיעתו בתורה הייתה מעטה, יהיה עם הארץ לעולם הבא. מפחיד. ואילו אחר ששכלו גס, זיכרונו חלש וידיעותיו מעטות, אבל עמלו יגע הרבה בתורה, ומתייגע הרבה בתורה, כן? ישיג הרבה בעולם הבא. מפני שמה שרכש על ידי עמלו, הוא כולו שלו. והיינו בחינת עולם הפוך ראיתי, עליונים למטה, תחתונים למעלה. אתם מבינים פה? שאם אדם רוצה לזכות שהתורה תהיה קניין בנפשו, מה למדנו? מה הוא צריך לעשות? עמל בתורה. להתייגע בתורה. אם אתה תתייגע ותעמול, גם אם אתה מוכשר, עד רבה, בגלל שאתה מוכשר, אתה צריך להוסיף יתר עמל, להיכנס לעמקים של התורה ולהתייגע בעמקי התורה. הגאון מווילנה רצה המלאך המגיד, להתגלות אליו מלאך וללמד לו סודות התורה. הגאון לא רצה ללמוד ממנו. למה? אמר, אני רוצה להשיג את ידיעתי בתורה מתוך עמל שלי, מתוך יגיעה שלי. למה? כי כך יהיה לי קניין נצחי בתורה. כי כשאדם לומד תורה בקלות, הוא לא זוכה לי קניין נצחי. כמה שזה חיזוק נפלא לכאלה שמתקשים. כאלה שמתקשים בלימוד תורה, והרבה נשברים, לא מבינים כל כך, וצריכים להתאמץ בשביל להבין, והם מקנים באחרים שמבינים מהר וכו'. למה יש לכם לקנות? עד רבה. יש לכם את המפתח לזכות שהתורה תהיה קניין נצחי לנצח. עד רבה. אם אתה צריך להתייגע ולעמול, ואתה צריך ככה להתאמץ בשביל להבין את התורה, דע לך, זה צורת הקניין של התורה לנצח. ולא צריך להרגיש חס ושלום שאתה מסכן, שאתה לא מבין כלום. ההפך, יש לך מעלה גדולה, שקניינך הוא קניין נצחי. משה רבנו, נאמר עליו שהוא מסר נפשו על התורה, נכון? איזה מסירות נפש הוא מסר על התורה. 40 יום ו-40 לילה. לחם לא אכל, מים לא שתה. 40 יום ו-40 לילה. מסר נפשו על התורה. הקריב את עצמו לתורה. לכן, כשהוא מסר נפשו על התורה, הוא זכה שהתורה נקראת על שמו. זכרו תורת משה עבדי. הוא נהפך להיות, כן, בעל הבית על התורה שלו. למה? כי הוא קנה אותה. על ידי מה הוא קנה אותה? על ידי הגיעתו, על ידי עמלו, על ידי כך ש-40 יום, 40 לילה, הייתי שם בהר עם השם יתברך, ולמדתי תורה, ועסקתי בתורה, והייתי חוזר על התורה שלמדתי. ב-40 יום הללו של העמל התורה, זכה משה רבנו לקבל קניין בתורה. ולכן, מובן היטב מה שנאמר כאן, ואתה תצווה. אומר לו הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, עד רבה, זה שאתה מסרת נפשך על התורה, קיבלת מתנה גדולה. מהי המתנה הגדולה? שאתה נהיה בעלים על התורה. זכרו תורת משה עבדי. אתה תצווה. לא צריך שיצוו אותך. לא צריך שיאמרו לך מה לומר. אתה נהיה בעל הבית על התורה. ואתה תצווה את בני ישראל. אבל למה דווקא במצוות המנורה נאמר לו ואתה תצווה? כי מה נאמר כאן? ויקחו אליך שמן זית זך קטית למאור. מה זה התורה? מה זה נקרא? נר מצווה ותורה אור. איך מאירים את התורה? על ידי השמן. אבל איזה שמן צריך שיהיה? שמן זך. אבל איך הזך הזה נעשה? איזה זכות של קטית, של קטישה, של עמל. דווקא כאן, כשעמלים בתורה, כשיש קטישה של השמן, ואז של הזית, ויוצא השמן הזך הנקי, על ידי קטישה, על ידי עמל, אתה זוכה להיות בעלים על התורה. ואתה תצווה. מסקנה של הרעיון הזה שלמדנו עד היום,
עד הרגע הזה, זה כאשר אדם עמל בתורה, מתייגע בתורה, הוא זוכה להיות שהתורה קניין בנפשו, קניין בעצמו, וזה ממשיך איתו לנצח. אשרי מי שבא לכאן ותלמודו בידו. אז אם נסכם את הדברים, הנושא הראשון שדיברנו עליו, שאדם צריך להיזהר, לומר מילים שלא צריכות להאמר, כי ישנו מלאך ממונה שנמצא ליד האדם, המלאך הממונה הזה, הוא לוקח את הדיבור של האדם שנאמר לא בצורה נכונה ומביא אותו כלפי מעלה לבית הדין העליון, ורק אם האדם יש לו זכויות, אזי בבית הדין למעלה מלמדים זכות על האדם אם יש לו זכויות, אבל אם אין לו זכות אז בר מינן הדיבור הזה השלילי יכול להתאפס, ולכן גם אצל משה רבנו, ואם עין מכינה מספרך שאמרת, הדיבור הזה נתפס, ומשום כך שמו לא הוזכר בכל הפרשה הזו, כיוון שבכל זאת הוא אמר, אם עין מכינה מספרך, וכל מה שאמר זוהר, מה שהביא מדוד המלך. והדבר הנוסף שהבאנו, עניין של הכרת הטוב, שזה דווקא בעניין המצוות המנורה, עניין הכרת הטוב, להכיר טובה לקדוש ברוך הוא, שזה הדבר המיוחד והמעולה. והדבר האחרון שסיימנו בו את הדברים, זה שאדם זוכה על ידי עמל בתורה, על ידי הגיעה בתורה, לזכות לקניין בה.